אהלן חברים יקרים שלי, מה קורה? מה נשמע? עוד 4 ימים, מי שיודע יודע, וכל פעם אני מבין, באמת אני מבין, כל פעם מחדש, אני גם מזכיר לעצמי כמה זה בסדר להיות לבד. כמה שם אתה הכי מתפתח. בלי הסחות דעת, בלי שטויות, בלי בנות, בלי כל הדברים האלה, בלי... ואני מבין שזה רק אתה ועצמך. 100% כנות. שאתה פה לבד, או לא, כאילו, תחשבו על זה דקה. אני כל הזמן הייתי הולך, והייתי שם אוזניות, הייתי שם דברים, הכל כדי להסיח את עצמי, הייתי בפלאפון ככה שעות, והכל בשביל להסיח את עצמי. אני חושב, עכשיו שאני כבר בראש צלול יותר, אני חושב ואני אומר, ממה אני בורח? מה אני בורח? כאילו, מה זה? ואז הבנתי. עלה לי איזה תודעה כזאת, לא יודע, משהו, עלה לי משהו למוח. אני בורח מהאמת. האמת היא פה. לא במקום אחר. Two hours later. האמת היא שהיא רק פה ופה. כי בסופו של דבר, שאתם הולכים ואין כלום, אין רעש, אין מוזיקה, אין בנות, אין אינסטגרם, אין כלום, יש את השאלות. השאלות שאתה שואל את עצמך. ושאתה שואל את עצמך את השאלות האלה, זה 100% כנות. אתה יכול לשקר לעצמך, אבל אתה לא תתקדם לשום מקום. ברגע שאתה כנה עם עצמך, אמיתי, אתה מבין כמה אתה מתפתח, כמה דברים מתחילים להשלים, כמה כאילו עם כל הבעיות שלך פה, ואתה אומר, מזה ברחתי? מהאמת? No, fuck that shit, I'm here. אנחנו פה, בשביל לחיות, לא בשביל לשרוד, ואני לא כאן כדי לשרוד. מי שאומר לכם תעשו ככה ולכו ללמוד משהו מסוים וזה, אתם יכולים להקשיב לו, אבל זה, לפי דעתי, זה החלומות שלו. אנחנו צריכים לחשוב מה החלומות שלנו, להפעיל את המוח שלנו, ותעשו מה שבזין שלכם, באמת, אני אומר את זה כי אתם לא רוצים לקום בבוקר יום אחד בגיל 80 ומשהו ולהגיד, וואו, כל החיים אני חייתי כחיים של חרטה. כל החיים לא עשיתי מה שאני מפחד לעשות. ויש פחדים. אני לא אומר שאין פחדים. אבל מה שכן, צריך לדעת להתמודד איתם. ואני פה להתמודד איתם. אז יאללה חברים, שיהיה לנו בהצלחה. אני זה אני, אתם זה אתם, להתראות.